מה אנחנו בעצם רואים במחלה הזו? תאים ברחבי המוח מתים, וככל שהתאים האלה מתים, ככה גם היכולות שעליהם הם אחראים נפגעות. כמו שהמוות של התאים הוא מוות הדרגתי, גם ההתפתחות של המחלה היא הדרגתית. בהתחלה אנחנו רואים דברים מאוד מאוד פשוטים. אנחנו בדרך כלל רואים ירידה בזיכרון, ואנחנו בדרך כלל רואים איזושהי פגיעה בהתמצאות במרחב. בדרך כלל לא בגלל הדברים האלה מגיעים לרופא, אלא הדבר המרכזי שמרים דגל הוא הקושי בניהול חשבונות. ברגע שאנחנו מפסיקים לנהל טוב כמו בדרך כלל, בין אם מדובר על ניהול בחיי היום-יום או ניהול מקצועי, ועד לניהול משק הבית, להבין מה צריך לעשות מתי. אנשים עם אלצהיימר מאוד מתקשים בזה, ובדרך כלל אלה הדברים הראשונים שנפגעים. ככל שהזמן עובר, אנחנו רואים יותר ויותר פגיעה. אנחנו רואים ירידה ביכולת הקשב והריכוז, הפרעות הזיכרון מחמירות. לא רק זה, יש גם פגיעה בשפה. הדיבור הופך ליותר ויותר ריק. כשאנחנו משתמשים במשפטים מורכבים, עם תחביר מורכב, האדם שמולנו פחות מבין.